השבוע, פרשה כל כך מלאה, בית המקדש, מקום אשר יבחר השם. כמה, מה שאפשר לקרוא, כל דבר, אבל יש, שמתי לב, בפרשה יש גם על ירושלים, על המקום אשר יבחר השם, כתוב למען ילמד להיראה את השם אלוהיו. מי שרוצה לדעת איך יראים מהקדוש ברוך הוא, מי שרוצה לדעת איך לראה מהקדוש ברוך הוא, יש לזה מקום. באים לירושלים וככה לומדים להיראה את השם. דבר מאוד מאוד חשוב, מורה, שכינה, יש מצוות שוטטי תשמור ומקדשי תיראו, אבל יש גם, כתוב, יש כמה פעמים יש מצווה, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד. הספרי בפרשת השבוע מביא על אותו תעבוד, אחרי השם אלוקיך תלכו ואותו תיראו, וקולות תשמעו ולא תתבכו ואותו תעבודו, אומר הספרי עובדהו במקדשו, והרמב״ם מעתיק את העובדהו במקדשו בספר המצוות על המצווה של מצוות התפילה. איך עושים עובדהו במקדשו? על ידי שמתפללים, מתפללים בהר הבית, מקיימים עובדהו במקדשו. אז כשעומדים פה בהר הבית ובוכים להתפלל, מקיימים עובדהו במקדשו. לא כל אחד בוכה, אז רק מי שעולה לפה, יש לנו פה יהודי שראה היום פעם ראשונה, אז זכות מיוחדת של לעלות ולקיים את עבודת השם, עובדהו במקדשו. יש איתנו גם חתן. כן. איפה הוא? מתחבר לנו חתן. הנה חתן. שני חתנים? שני חתנים יש. חתן. יש חתן עלייה להר הבית, אבל יש חתן שמקים היום את ביתו. אז אתה מקים את ביתך, השוכן במקום הזה, יברך אותך, תבנה בית נאמן בישראל, בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של עושר ועושר, בית של בנים ובנות, ועוד שנה תבוא לבית המקדש עם קורבן יולדת, עם תינוק חמוד בעגלה, בשמחה ובטוב לבב. אמן.